משרד הבריאות לבוא ולבנות כאן בית חולים לחולי קורונה. אנחנו מבצעים 4 מחלקות, 2 מחלקות בכל קומה בחניון, מינוס 3 ומינוס 4. בכל מחלקה יש בערך כ-50 מיטות, ואנחנו מבצעים את העבודה הזאת מסביב לשעון, בתקווה שאנחנו נסיים את זה תוך כ-6 שבועות, פרויקט בהיקף של כ-30 מיליון שקלים. בית החולים לחולי הקורונה הוקם בחניון תת-קרקעי, דבר שמאפשר לנו גם במקרי חיצון עתידיים לתפעל את בית החולים בצורה ממוגנת, ולכן ההשקעה הזאת היא מצוינת לבית החולים.